שלום לכולם, היום אני רוצה לדבר על אחת התופעות הכי רעות והכי קשות שיש לנו בעידן המודרני, בעיית קשב וריכוז, הדבר המומצא הזה. עכשיו, לכל אלה שממכם שכבר כועסים וכבר שליליים וכבר אומרים למה הוא אומר את זה, לילד שלי יש כזה, או לי יש כזה, ואני מאובחן, ברור, כי זה מה שגרמו לכם להרגיש. אנחנו חיים בעידן של אבחון יתר מטורף. כל בן אדם או ילד שלא מעוניין לעשות משהו, שאומרים לו, יש לו בעיית קשב וריכוז. הוא לא היה פשוט לא מעוניין לעשות את זה? אני לא הולך לשתף לכם את המסך, ואני לא הולך להראות לכם את כל הדברים שאני חוויתי וראיתי. אני הולך לספר לכם עליהם. אז כן, הסרטון הזה לא הולך להיות קצר. אז מי שחושב שהוא לא יכול להקשיב או לא רוצה להקשיב, זו בדיוק הבעיית קשב וריכוז, הבעיית חוסר הרצון הזאת. ילדים היום בגיל 3 מקבלים אבחון של מאובחן עם בעיית קשב וריכוז. תגידו לי אתם, אנשים חכמים שכמותכם, איזה משימה בגיל 3 הילד צריך לא לעמוד בה, בשביל שתבוא מערכת שלמה ותגיד, הילד הזה יש לו בעיה להתרכז. להתרכז במה? בלעשות קקי בטיטול, בלבנות את הלגו, בללכת. איפה יכולה להיות הבעיה שלו? אז אני אגיד לכם איפה באמת באמת מתחילה הבעיה. בעולם הזה הכל מונע סביב כסף. מוזר, אתם שואלים, מה הקשר כסף? אז אני אסביר. מישהו יצר את התרופות האלה, רטלין, נאטן, פורט פוקוס, I don't know, זה לא באמת משנה. כמה תרופות פסיכיאטריות יש? יותר מדי. אם מישהו יצר את התרופות האלה, האם הוא צריך למכור אותם? כנראה שהתשובה היא כן. עכשיו, כדי למכור אותם, האם הוא צריך אבחון? כנראה שהתשובה היא כן. זאת מערכת משומנת ומדהימה, שנועדה להגיד, לכולכם יש בעיה להתרכז, בואו תסממו את עצמכם, זה יעזור לכם. עכשיו תראו, אם אתם בגילי 20, 30, 40, ואתם חושבים שיש לכם בעיה להתרכז, ואתם מסממים את עצמכם, בהצלחה. זה האחריות שלכם. זה באמת בסדר, זכותכם. אלכוהול או רטלין, דומה, סם זה סם, זכותכם, חיים שלכם, בחירה שלכם. עכשיו, בואו נדבר על למה באמת, אני יודע שיש לכם בעיית קשב וריכוז. דור הטכנולוגיה היקר. כולנו גדלים לעולם של מסכים, כולנו גדלים לעולם של דופמין בלתי נגמר. לאחיינית שלי הקטנה בת שנתיים, רואים את המספר? יש לה טלפון. כל פעם שלוקחים ממנה את הטלפון, היא בוכה, צועקת, כועסת, מקללת. מה אתם חושבים? שעוד 10 שנים או עוד 5 שנים, שמישהו, או בעצם כולנו כחברה, נצפה ממנה להצליח בבית הספר, אז שמה לא יהיה לה בעיית קשב וריכוז? אתם חושבים שזה ייפטר? בואו נדבר על פורמט בית הספר היקר. בואו נשכח רגע מהדבר הזה שנקרא טלפון, אוקיי? או טכנולוגיה. נגיד והיינו חיים גם בעידן בלי טכנולוגיה, אוקיי? אתם הולכים בפעם הראשונה למסגרת. במסגרת הזאת מלמדים אתכם משהו. המשהו הזה לא בהכרח מעניין אתכם. ילד עכשיו בגיל 6, בגיל 7, שנכנס בפעם הראשונה לכיתה א', ומלמדים אותו דברים שהוא לא מבין. אתם עכשיו, או אתם כשאתם מקשיבים למשהו שלא בא לכם לשמוע, אתם חושבים שאתם מרוכזים בזה? עכשיו, חוץ מזה שמלמדים אותם משהו שלא מעניין אותם, יש בכיתה הזאת בדרך כלל מעל 30 ילדים. אתם יודעים מה זה יוצר? זה יוצר את המלחמה המעניינת והחשובה בעולם, קבלה חברתית. שהילדים שלכם הולכים לבית הספר, בדיוק כמוכם בעולם המבוגרים, הם רוצים להיות מקובלים חברתית. הם רוצים שיהיה להם חברים, הם רוצים שמישהו יקשיב להם, הם רוצים שמישהו ישחק איתם. הדבר הזה
הוא פלאים יותר חשוב מהפן הלימודי. לכן, אם אני יושב בכיתה וסביבי 30 ילדים, ואני מסתכל מה הם עושים, ברור שאני מרוכז בהם. עכשיו בואו נעלה עוד שלב. נגיד וגם כולם חברים וכולם חיים בהרמוניה. מה עם הסקרנות המינית שלנו? כן, סקרנות מינית. ילדים מעוניינים בבנות, בנות מעוניינות בילדים. זה לא נכון? כמה זמן מהחיים שלכם הושקע בלמצוא בת זוג או חברה או כל דבר אחר? כמה זמן? וזה מתחיל כשאנחנו ילדים. ההתעניינות הזאת, הגדילה הזאת, אני אפילו לא מדבר על ילדה שמקבלת מחזור בפעם הראשונה. אמהות יקרות, תדמיינו. אתם כנראה מבינות את זה פלאים יותר טוב ממני. הילדה שלכם מצוינת לימודית. מגיעה לבית הספר, מקבלת מחזור בפעם הראשונה. היא עוברת כזה שינוי בגוף שלה, ובעיקר פה בראש שלה, שפתאום הלימודים לא מעניינים אותה. הגוף שלה עשה משהו שהיא לא מבינה, היא צריכה, כואב לה, קשה לה, היא לא מבינה, ואז פתאום היא נכשלת במתמטיקה, היא לא מצליחה לכנס איברים או להכפיל מספרים, כי זה לא חשוב לה באותה מידה, ובצדק. עכשיו אתם יודעים מה הפך להיות הדבר הכי מגוחך? יש לי הרבה ביקורת כלפי בתי הספר, והביקורת היא כזאת, הכיתות הן גדולות מדי, אבל את זה אי אפשר לשנות, נכון? כי אין הרבה מורים, וגם אין פה הרבה אנשים שרוצים להיות מורים, לכן אין דרך אמיתית להקטין את כמות הילדים. יותר מזה, מלמדים אותנו דברים שכבר לא חשובים לחיים. חלקם חשובים, כן? עם אנגלית יש מה לעשות, או עם שפות זרות, עם מספרים ברמה הבסיסית יש מה לעשות, אבל מה לעזאזל קורה עם פסיכולוגיה, או כסף, או מערכות יחסים, או חיים בחברה? איפה זה? לא קיים. אבל זה לא אחד מהסרטונים שלי שנועד להסביר למה התוכן במערכת החינוך הוא לא בסדר, אלא למה המערכת שבורה מלכתחילה. לוקחים 30 ילדים שונים בתכלית, שונים, כל ילד הוא מיוחד, כל ילד נועד להיות גאון, ואומרים להם, אתם תלמדו את אותו הדבר, לא רק שתלמדו את אותו הדבר, אתם תיבחנו על זה באותה צורה, ואם במקרה אתם לא תשקפו את מה שאנחנו רוצים, או לא תבינו את מה שאנחנו אומרים, או לא תקבלו את הציון שאנחנו רוצים שתקבלו, אז אנחנו נגיד, אוקיי, בית הספר הוא לא אשם. מי אשם? הילד. פה עמוק בפנים לילד יש בעיית קשב וריכוז, תנו לו כדורים, תהפכו אותו לזומבי, הילד יהיה אפאתי, אנחנו בית הספר בסדר. כי אתם יודעים, אני עובד, לשאלתכם, מה אני מורה, אני מלמד אונליין כבר המון שנים, מילדים מגיל מאוד צעיר ועד מבוגרים. מגיעים אל הילדים גאונים, באמת גאונים, כאלה שאני לעומתם חושב שחסר לי גם I וגם Q. וכשאני מדבר עם ההורים האלה, לפעמים אומרים לי, אתה יודע, בית הספר אומר לי שהילד שלי הוא לא בסדר, הם רוצים לתת לו רטלין, הם רוצים להבחן אותו, ואני מוצא את עצמי בתור שומר הסף, בתור בן אדם שכבר מלמד את הילד ואומר, מה? הילד הזה, אנחנו מדברים על אותו הילד? מדברים על הילד הגאון שלך? אז כן, הילדים האלה לא נועדו למסגרת של בית הספר, אבל, או יותר נכון, הם לא נועדו לאבחון יתר, אבל הבעיה היא לא בתי הספר. במקרה הנוכחי, לצערי, הבעיה היא שלכם ההורים, כי אתם מאמינים להם, אתם קונים את זה. אומרים לכם שלילד יש בעיה, אתם קונים את זה, ואתם יודעים למה? כי אתם מפחדים מההפך, ואני אסביר. באחד הפוסטים שאי פעם קראתי שקשור להפרעת קשב וריכוז, הפוסט הולך ככה, האמא אומרת, בכיתה א' או ב', יבחנו את הילד שלי עם בעיית קשב וריכוז. בכיתה ג' החלפנו בית ספר, הוא הגיע יועצת אחרת ואמרה, תקשיב,
תקשיבי, אמא יקרה, הילד שלך גאון. האמא שואלת, האם זה הגיוני? אני מבולבלת, אני לא מבינה. מצד אחד נתנו לו הבחנה, ההבחנה אומרת, יש לו בעיית קשב וריכוז. מצד שני אומרים לי שהילד מחונן וגאון, והאמא מבולבלת, והיא שואלת, האם זה אפשרי? התשובה שלי הייתה יותר מפשוטה ויותר מברורה. לא רק שזה אפשרי, הילד הוא גאון, כל ילד הוא גאון. אתם יודעים מתי הם מפסיקים להיות גאונים? כשאתם מסתכלים עליהם בתור איזשהו מוצר שצריך לצאת אותו דבר מפס הייצור. הסיבה שהילד הזה הוא גאון, והסיבה שהיועצת הזאת וההבחנה שלה היא צודקת, כי כשאתה מסתכל על ילד בעל פוטנציאל, וכשאתה בן אדם שמסתכל על העולם בצורה אופטימית, ומסתכל על הילד בצורה של מה הפוטנציאל האמיתי שלו, רק אז אתם יכולים לראות שהילד הוא גאון. אם אתם מחפשים מה שבור בו, מה לא טוב בו, מה לא מאובחן בו, במה הוא לא מצליח, בבקשה, פה אתם נותנים להם את הכוח האמיתי. הבעיה שלכם שאתם מקשיבים. הבעיה שלכם שכשנותנים לכם עצות שליליות לגבי הילד שלכם, אתם קונים את זה. ובכנות, למה אתם עושים את זה? או כי אתם מפחדים, או כי אתם לא יודעים מה לעשות. בהמשכם של תגובות, אני אמרתי לאמא, כל הכבוד ליועצת, סוף סוף קיבלת מישהו במערכת החינוך שהאמין בילד שלך, ונתן לך את הדעה האמיתית של הילד יש פוטנציאל. אתם יודעים מה הייתה התגובה של אותה אמא יקרה? זה הרבה יותר מפחיד לחשוב שהוא גאון. זאת התשובה. זה יותר מפחיד אותה לחשוב שהילד הוא גאון מאשר שיש לו הפרעת קשב וריכוז. אתם יודעים למה? כי אם אתם אומרים, הילד שלי גאון, זה בא עם ציפיות, הוא צריך להוכיח את זה, הוא צריך לשנות את העולם, הוא צריך להיות בעל אינטליגנציה רגשית, בעל יצירתיות, בעל המון דברים, נכון? אבל אם אנחנו שינמכנו אותו לרמת יש לילד שלי בעיית קשב וריכוז, אז אפשר להוריד את הציפיות למינימום. אם הילד ייכשל, יש לנו הסבר. אם הילד לא הצליח ללמוד, יש לנו הסבר. אם לא הצלחנו לתת לילד שלנו, יש לנו הסבר. אתם יודעים, אחד החברים שלי הוא באמת בן אדם חכם בקטע אחר. הייתי איתו לפני איזה חצי שנה, ואומר לי, אתה יודע, זה קצת מצחיק אותי שכשהייתי בבית ספר, אמרו לי, תשמע, יש לך בעיית קשב וריכוז, ואתה אפילו לא יכול ללמוד שפה זרה. אתה לא יכול אפילו לדעת אנגלית. היום, לבד, למדתי גם ספרדית בנוסף. כאילו, כן, אני יודע. כי אז אמרו לך שאתה אידיוט, ובמהלך החיים לימדו אותך שאתה גאון. עכשיו, לכל אותם הורים שאומרים, כן, אבל הילד שלי כבר מאובחן, ומה עושים? יש שם עוד מה לעשות. קודם כל, תשכחו מההבחנה הזאת. תשכחו. אני לא מכיר אף בן אדם בשנת עוד רגע 2026 שאין לו בעיית קשב וריכוז. הטכנולוגיה, קצב החיים, אפשרויות החיים, תקראו לזה איך שאתם רוצים. לכולנו ברמה מסוימת יש בעיית קשב וריכוז. כולנו, גם לי. אתם יודעים מתי היא נגמרת? אתם יודעים מתי היא נפתרת? כשאתם עושים או כשאתם נותנים לילד לעשות מה שהוא אוהב. תיקחו את כל הילדים שלכם שאתם חושבים שיש להם בעיה של קשב וריכוז, כי מישהו יבחן אותם ואמרו זה מה שיש להם. תמצאו את החוג או את הנישה שהם אוהבים, ואני אומר נישה בכוונה. הילד אוהב חלל, הילד אוהב בעלי חיים, הילד אוהב רפואה, שיתקע על זה, שילמד את זה, תלמדו אותו את הדברים האלה. תראו שברגע שהילד מוצא מה שטוב לו, זה נפתר, אין יותר בעיה, וכולנו כאלה. ברגע שאנחנו מוצאים מה שאנחנו אוהבים, ואנחנו מוצאים את הדרך הנכונה להנגיש את זה לנו, פתאום הבעיה נפתרת. עכשיו אני יכול להגיד לכם, אני אגיד לכם פה בכנות את הפילוסופיה שלי כמורה. הוראה צריכה להיות אינדיבידואלית. כל ילד הוא כל כך שונה וכל כך מיוחד, שהוראה צריכה להיות אינדיבידואלית.
כשאני מתחיל ללמד ילד, עם אבחון, בלי אבחון, זה לא מעניין אותי בכלל הדברים האלה. אני מנסה להבין מי הילד, מה הוא אוהב, מה הטריגרים שלו ללמידה, מה החלומות שלו. אתם כרגע שולחים את הילד שלכם למערכת שהופכת את כולם לבינוניים בכל התחומים. עכשיו תגידו לי אתם, אנחנו צריכים אנשים שבינוניים באנגלית, או בינוניים במתמטיקה, או בינוניים בספרות, בהיסטוריה, או בווטאבר, מה מערכת החינוך, או אנחנו צריכים את המהנדסים הכי טובים, את הרופאים הכי טובים, את הפסיכולוגים הכי טובים, את האנשים הכי רגשיים. עכשיו, אני לא אומר שבתי הספר צריכים להפוך להיות מקצועות. אנחנו נחלק אתכם לפי מקצועות. לא. מה שאני אומר זה שאתם, בתור הורים, בבקשה מכם, אני מתחנן, תתחילו להסתכל על הפוטנציאל של הילד. אני קראתי משהו מדהים, מתוך הרבה דברים שאני קורא, ואנחנו נדבר עוד רגע על קריאה, והדבר שקראתי הוא כזה, הנה, בעיית קשב וריכוז. אני לא הולך לעשות פילטרים, ואני לא הולך לערוך את הסרטון. הדבר הזה יהיה בדיוק כמו שהוא, כי גם לי יש את הבעיה הזאת. כשאתה יושב מול מחשב, מנסה לדבר ולהעביר את הנקודה שלך, דברים קורים, אתה יכול לשכוח, וזה בסדר, וזה בריא. אז אני אחזור לנקודה הזאת אחר כך. אפרופו קריאה, כשאני גדלתי, שנאתי ספרים. שנאתי, לא קראתי כלום, עשיתי טובה. אתם יודעים למה שנאתי ספרים? כי הייתי שחקן כדורסל, מבחינתי זה היה כל מה שהיה לי בחיים, לא עניין אותי הלימודים, ולא עניין אותי לקרוא, ולא עניין אותי לאינטלקטואל. היום לא רק שאף אחד לא מכריח אותי לקרוא, אני קורא עשרות ספרים, גם אם זה במקביל, כתבתי ספרים, וזה המורה הכי טוב שיש לי. המורה הכי טוב שיש לי, המורים הכי טובים שיש לי היום בחיים זה ספרים. למה? כי אני מכריח את עצמי לשבת ולקרוא. יותר מזה, תשאלו אותי מה בן אדם צריך בשביל להיות גאון, לקרוא ולכתוב. הדבר הזה שמפסיק, מה שנקרא, גורם לך להפסיק להיות אנאלפבית, לקרוא ולכתוב. עוד משהו נורא שבית הספר עשה, הוא הכריח אותנו לקחת את האומנות הכי קדושה והכי טובה, הכלי הכי טוב שיש לבני אדם, כתיבה, ולהפוך אותה למשהו שאנחנו שונאים. כל החיים שלכם אתם כותבים בשביל לרצות מישהו, בשביל לענות על מבחן, אתם כותבים בפורמט של נכון או לא נכון. אם כתבתי את זה וזה נכון, אני אקבל ציון טוב, אני אחשוב שאני משהו, ואם כתבתי לא נכון, אז אני אידיוט. הבעיה הכי גרועה שאתם מקבלים, אתם הופכים להיות אנשים ששונאים לכתוב, ויותר מזה, הילדים היום שונאים ללמוד. שונאים ללמוד, כמה מכם יודעים שהילד שונא ללמוד? והסיבה היא פשוטה, כי אם זה מה שבית הספר מייצג, לא רק ברמת החומר, ברמת לא הצלחת, ענית על מבחן ואתה לא יודע, לא הקשבת לי, יש לך בעיית קשב וריכוז. ישראלים יקרים, לא במקרה השיחה הזאת בעברית, אנחנו חיים בעולם של מלחמה, אנחנו רואים בעולם של פחד, של רגשות, של טראומה, של הילדים בדרך לצבא, של מלחמת אגו, של מלחמה חברתית. נראה לכם שבעולם כזה יש מישהו שאין לו בעיית קשב וריכוז? אנחנו חיים בעידן של 7 לאוקטובר, דור הניצחון, תקראו לזה איך שאתם רוצים. הילדים האלה חיים עם פחד, הילדים האלה חיים עם רגשות שליליים, אז ברור שקשה להם להתרכז בבית הספר. והנה, נזכרתי בדבר החשוב שכתוב בספר. מה שכתוב בספר הזה הוא דבר כזה, במהלך החיים שלכם, אתם תקבלו הרבה מאוד עצות גרועות של אנשים. ואתם יודעים מה התפקיד שלכם? להתעלם, או ללמוד שזה לא מה שאתם צריכים. בעולם העמוק של הפסיכולוגיה, בן אדם, וזה סיפור אמיתי, סיפורים אמיתיים, אם מישהו צריך עוד רפרנסים, תפנו אליי, אני אראה לכם איפה המקור. אם הבן אדם מקבל על עצמו את ההבחנה שהוא יכול למות תוך חודש, הוא יכול לשכנע את עצמו שימות תוך חודש. אותו דבר עם כל אבחון. אם אתה מאבחן את הילד, ואומר לו, יש לך בעיית קשב וריכוז, בזה הוא מאמין.
אם אתה מאמין לילד, אם אתה מאמין שהילד צריך רטלין בשביל ללמוד, כל החיים הוא יסמם את עצמו בשביל ללמוד. יש לי חברים היום שהם מעל גיל 30, אנשים טובים, אינטליגנטים, אבל מה הם התרגלו? יש לי מבחן? יאללה, לסמם את עצמי. וזה קורה גם עם חלק מהתלמידים שלי. אני קם בבוקר ללמד מישהי לקראת בחינה, 10 בבוקר כבר לקחה רטלין. למה? כי עוד שעתיים יש לה מבחן באנגלית. מה זה המבחן באנגלית הזה? טקסט ושאלות. יש מישהו מכם שלא קרא טקסט? יש מישהו מכם שלא ענה שאלות? איך תרופה תחבר בין הנקודה? איך? כי תצליחו להתרכז? עכשיו תראו, זה לא שיח על סמים, אבל אין ספק שסמים הופכים אותנו לקוביות. הופכים אותנו לקוביות. מה זה אומר? זה אומר שהתלות היא כזאת, שאם לא צרכנו את הסם, אנחנו לא נצליח להגיע לשיא שלנו. זה נכון למריחואנה, זה נכון לאלכוהול, זה בטח ובטח נכון לרטלין. אתם יודעים אבל מה השקר? שהם, החברות האלה, שיקרו לכולכם בעיניים. כי כשאתה נכנס למה רטלין עושה, מה רשום? מסייע ליכולות למידה. לא מאמינים, תחפשו, האינטרנט פתוח, אמרתי לכם, אני לא הולך להציג לכם כלום. אני לא הולך להציג לכם כלום, שלא תגידו לי, אבל העברת באמצע ולא הצלחתי להתרכז. הם משקרים לכם בעיניים, שילדים צריכים את זה בשביל ללמוד. ויותר מזה, הם הורסים אותם בדרך. ואת התלות הזאת שאתם מתחילים עכשיו, בגיל 3, או בגיל 4, או בגיל 6, היא תימשך כל החיים. אני אגיד לכם, אתם יודעים, אני באדם האופטימי בעולם, ולכן תצאו מפה עם מסרים מצוינים. הילדים היום כל כך חכמים, שהם רואים את התופעה הזאת סביבם, שילדים בכיתה א' אומרים, אני לא רוצה טיפול תרופתי. אתם מבינים מה זה אומר תודעתית? הילד גם מבין מה זה אומר, גם רואה אחרים, איך זה משפיע עליהם, וגם לא רוצה את זה על עצמו. בעצם הילד אומר, אני רוצה להתמודד עם החיים שלי לבד, אני רוצה למצוא את הדרך לבד, תודה רבה על הרעיון לסמם אותי, אני לא רוצה. ומפה אחת הנקודות הכי חשובות שלי, תשאלו את הילדים שלכם מה הם רוצים. תפסיקו לחשוב שאם הם הצליחו בבית ספר הם משהו, ואם הם לא הצליחו בבית ספר הם כלום. זה שקר, בית הספר זה כלום ושום דבר. בית הספר זה בית מלון, זה בייביסיטר מאוד גדול, כי רובכם צריכים לעבוד. ורובכם, מה זה אומר שאתם צריכים לעבוד? זה אומר שאין לכם זמן להיות עם הילד. אני לא מאשים אתכם, וזה בסדר גמור, וחלק מכם עובדים בעבודות שמשנות חיים. אבל תזכרו את זה כבית מלון, הילד שם הולך להתארח. אם אתה הולך לבית מלון, והילד שלך רץ ליד הבריכה ומחליק, ושבר איזה מתקן בבית מלון. אתם תרשו למנהל המלון להגיד לכם, כן, אבל הילד שלך יש בעיה, לך תאבחן אותו. כנראה שלא, כי הילד בחופשה, והוא היה חופשי, והוא עשה מה שבא לו, נכון? אותו דבר בבית ספר. רק שבבית ספר זה בית מלון פלוס מה שנקרא אופציה ללמוד. אני לא צריך להעלות לכם כתבות על כל האנשים שאף פעם לא הצליחו בבית ספר והפכו להיות גאונים או שינו את העולם. אותו דבר עם אוניברסיטה. הקושי הכי גדול של אנשים, הקושי הכי גדול שלכם, שלי, של כל אחד, זה להושיב את עצמך וללמוד, בשביל פאקינג עצמך. זה גם למה אנחנו הולכים בכלל לאוניברסיטה. אתם יודעים, אני אספר לכם, הנה עוד טיפה קצת עליי, אני למדתי אנתרופולוגיה, סוציולוגיה, ניהול ויישוב סכסוכים וחברה ופוליטיקה אירופית. אם מישהו נרדם רק מהשם, אני מאוד מצטער. אתם יודעים מה למדתי לאורך התואר? לא להיות אנאלפבית, לקרוא ולכתוב, זה הכל. תראו, נכון, הנגישו לי מידע, ונחשפתי למרצים מדהימים, ובאותה מידה הדבר היחיד שהם הכריחו אותי לעשות, זה ללמוד, הם מכריחים אותך ללמוד, אנחנו כל החיים במסע של למידה. מאז שיצאתי מהאוניברסיטה, אני לא מפסיק לקרוא, ואני לא מפסיק לכתוב. למה? כי הם הכניסו בי את ההרגלים. הם הכניסו בי את הרצון.
אבל בכנות, בתואר כמו שלי, לא צריך אוניברסיטה. אם היה לי את הרצון, אם לא הייתי עצלן, אם אתם לא הייתם עצלנים, לא היה את הצורך. עכשיו, ברור, אני לא טיפש, ואין לי ספק שאם אתה רוצה להיות רופא, יש דרך. אתה רוצה להיות מהנדס, יש דרך. אתה רוצה להיות עורך דין, אתה רוצה להיות רואה חשבון, יש דרך. כי זה רגולטורי, ויש פה אחריות מסוימת. אבל באותה מידה, כל מדעי הרוח, זה לא שזה רע, זה מעולה, זה מה שלמדתי, וזה פתח לי עולמות שלמים. אבל הרוב זה דברים שאנחנו יכולים ללמוד בעצמנו, או יכולנו, כי בדור של היום אף אחד לא מעוניין ללמוד. אף אחד לא יכול להכריח את עצמו לשבת על התחת ופאקינג ללמוד. זה למה אנחנו צריכים את המסגרות האלה, כדי שמישהו יישב עלינו. אני מלמד אנשים לקראת מבחן באנגלית. אני רואה, כן, אני מלמד בזום רוב הזמן אגב, אני מלמד בזום מכמה סיבות טובות. קודם כל, אם אתם לא יכולים ללמוד במרחב הביתי שלכם כבית, זו בעיה, כי רוב הזמן אתם בבית, וגם אם עכשיו הילדים לא בבית, בגיל 18 או אחרי שהם יסיימו צבא, הם יהיו בבית. והזמן בית שלכם צריך להיות זמן למידה. לא כולו, אגב. בסרטונים הבאים אתם תבינו שאני חושב דברים אחרים, ושהעולם הוא אחר, העולם הוא על לשמוח, ולהגשים את עצמך, ולתרום, והרבה מעבר ללמידה. אבל הוא מתחיל בלמידה. כי בן אדם שלומד, בן אדם שחכם, זה בן אדם שיכול לקדם את החיים שלו, זה בן אדם שיכול לשנות את העולם. כל בן אדם חכם שאתם מכירים, ששינה משהו, שעשה משהו, שזכה במשהו, הוא למד. הוא למד והוא השקיע. הוא לא יותר חכם, הוא לא יותר גאון, הוא לא יותר שום דבר. כשילדים נולדים והם נמצאים בשם, בחדר לידה, בחדר יולדות, הם כולם אותו דבר, הפוטנציאל הוא אותו דבר. כל מה שמשתנה זה מה מזינים אותם. מה מזינים אותם? מה שתזינו את הילד שלכם זה מה שהוא יהיה. עכשיו, הורים יקרים, אני לא בא אליכם בתלונות. אתם לא חייבים להיות המורים. אתם לא חייבים להיות אלה שמלמדים את הילדים שלכם. יש בשביל זה מורים, יש בשביל זה אנשים, שזה התפקיד שלהם. אני נהנה ללמד יותר ממה שאני נהנה לעשות כל דבר בעולם. אז כן, יש לכם תפקידים חשובים. התפקיד שלכם זה ללמד אותם מהו רע, מהו טוב, מה זה חשיבה ביקורתית, מה אינטליגנציה רגשית. התפקיד שלכם זה להראות להם מרחב פתוח, מקום לבטא את הרגשות, את המחשבות, את הרצונות. כל זה מספיק לחיים שלמים. זה לא אומר שאתם צריכים לשבת וללמד. האבא לא חייב להיות מורה למתמטיקה, והאמא לא צריכה להיות מורה לאנגלית, והדוד לא צריך להיות מורה לא יודע, ליישומי מחשב. הוא לא, הוא באמת לא. לא כי אתם לא חכמים מספיק, כי מערכת היחסים שלכם היא כזאת, שהתפקידים שלכם חשובים הרבה יותר. במהלך החיים שלי, האהבה שההורים שלי לימדו אותי, וההכלה והתמיכה, היו הרבה יותר חשובים מהלימוד שהם נתנו לי. הלימוד אני יכול לקבל במקום אחר. סיפור אמיתי, אחד כזה שמייצג לחלוטין את אחת הבעיות המצחיקות שקורה איתנו כאנשים. אני יושב, מלמד מישהי לקראת בחינה באנגלית. מלמד אותה, אני מסביר לה משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד. משהו שאם היא תבין אותו, שאם היא תקשיב ותרד לסוף דעתו, יכול להיות שסיימנו את הלימוד, היא לא צריכה יותר. היא לא צריכה יותר, יכול להיות שהיא כבר מצליחה. אני אומר לה את המשפט הזה פעם אחת, אני רואה שהיא לא מקשיבה לי. אני מספר לה את זה אני אומר לה את המשפט הזה פעם שנייה, אני רואה שהיא בטלפון. אני מספר לה את זה פעם שלישית, אני רואה שהיא בטלפון. עכשיו תראו, אני בתור מורה יכול לבוא ולהגיד מה אכפת לי, משלמת לי על השיעור הזה גם ככה, אני מקבל את הכסף שלי, מה אני צריך להתאמץ? תשב שעה בטלפון, שתשב שעה שלמה בטלפון, לא תלמד כלום, שלמים לי, תודה רבה, שבת שלום. אבל זה לא איך אני רואה את הדברים. ואמרתי לה, תקשיבי יקירתי, את צריכה להתחיל להתרכז ולהקשיב לי, כי בכנות, את באת לפה ללמוד, ולא לשבת בטלפון. אתם יודעים מה הייתה התשובה שלה? אחת התשובות הכי מגוחכות שקיימות היום בעולם, ואני אשתה מים לפני שאני אמשיך ויגיד לכם מים. התשובה שלה הייתה פשוטה.
אני אישה, אני יכולה לעשות שתי דברים במקביל. אם כבר הבנתם את האופי שלי מהסרטון הזה, זו התשובה הכי מגוחכת שקיימת. עכשיו בואו, אני ממליץ לכם לעשות מחקר קטן לגבי מה שאני הולך להגיד. המוח שלכם זה כלי מדהים, זה כלי מושלם. הוא יכול לעשות הכל, הוא יכול להצליח בהכל. אבל הוא יכול להצליח בהכל כשהוא מרוכז 100% פר פעולה. 100% פר פעולה. אם אתם חושבים שאתם יכולים לעשות שתי פעולות וזה יהיה 50-50, זה לא עובד ככה. רק העובדה שהמוח שלכם צריך לתעל את האנרגיה במעבר בין פעולות, זה כבר משבש לחלוטין את היכולת שלו להצליח. דבר שני, הטלפון, ואני אתעקע על זה מסיבה מאוד חשובה. הטלפון זה הגורם הכי גדול שכולנו, גם חסרי קשב, גם חסרי ריכוז, וכולנו בדרך להיות בינוניים. הטלפון זה פצצת הדופמין הכי גדולה שיצר האדם. הכי גדולה. כשאתם בטלפון, אתם רק בטלפון. אם אתם חושבים שאתם יכולים גם להיות בטלפון וגם לדבר עם מישהו, גם להקשיב למשהו, תשכחו מזה, זה שקר הכי גדול שקיים. אתם יכולים או להיות בטלפון או להתרכז במשהו אחר. כשאני יושב עם חברים שלי, וזו שיחה שהיא רק כיפית, לא חייב שום דבר, אם הם במקרה והם בטלפון, אני מכבד את זה כי זכותם, אבל אני לא אדבר איתם עד שהם יסיימו. כי זה לבזבז את הזמן. זה לבזבז את הזמן. הם לא יהיו מרוכזים, זה לא יעבוד. עזבו, זה באמת לא עובד ככה. אם אתם חושבים שאתם מסוגלים גם להיות בטלפון, וגם לעשות משהו יצרי ואפקטיבי, אתם טועים לחלוטין. אם אני הייתי יושב פה עכשיו, ותוך כדי שאני מקליט לכם את הדבר הזה, הייתי מנסה לענות להודעות בוואטסאפ, או לעשות לייקים בפייסבוק, עזבו שזה היה בדיחה, והיה נראה בדיחה, כן? לא הייתי מצליח לתפקד, אפילו ברבע מהיכולת האמיתית שלי. עכשיו, מה כן יש לי ביד? משהו קטן לשחק איתו. זה כמו הספינר. בבקשה. לילד שלכם יש בעיית קשב וריכוז? בבקשה. ששחקו עם משהו ביד, אין בעיה. כולנו צריכים את זה. זה טוב לנו, המוח שלנו עובד ככה. הוא מרוכז במשהו, הוא רגוע, הכל בסדר. בואו אני אספר לכם משהו מבפנים על בית הספר שלכם. או המערכת. אחיינית שלי, הגדולה, בת 12. כשאני שואל אותה מה היא לומדת בבית ספר, בדרך כלל מה שהיא אומרת לי, חצי מהשיעורים, המורה לא הגיעה, שבו בטלפון. שבו בטלפון, חמודים, שבו. באמת, אין לי מה לעשות איתכם, אני לא יודע מה ללמד לכם, שבו בטלפון. חמודים, יקרים, אהובים. את זה אפשר לעשות גם בבית. אם גם ככה חצי מהזמן הילדים יושבים בטלפון, את זה אפשר לעשות גם בבית. באמת. אני לא מדבר על אם היא לומדת יותר, זוכרת יותר, פחות, שלה, זה לא משנה. זה באמת הרבה פחות חשוב לי. עכשיו, בוא נדבר על הורים וסבלנות. אח שלי, היקר שלי, האהוב שלי, ראיתי אותו לאחרונה מנסה ללמד את אחיינית שלי מתמטיקה. בלשון המעטה, אין לו סבלנות. אין לו, בסדר? זה נגמר בזה שהמחברת נזרקה, הילדה בוכה, האבא לא מרוצה, הכל בקיוס. זה מבחינתי מחזק את מה שאמרתי לכם. אם אתה כהורה לא מסוגל, אין לך את הסבלנות, אל תהיה המורה. אל תהיה. עכשיו, בכנות. התעריף שלי השעתי, בוא נגיד שהוא 120 שקל לשעה. אני חושב שילד, בגיל צעיר, לא צריך יותר משעה, שעתיים של למידה ממוקדת עם מורה, ואת שאר הזמן הוא צריך ללמוד לבד. כשאני רוצה ללמד ילדים, אני ממש לא מתכוון לשבת איתם 30 שעות. ילדים הם לא טוקי, שאתה בא, יושב ומכניס בהם מידע. לא. הילדים הם כאלה שאתה צריך לעניין אותם, לעורר בהם משהו, ואז עניין אותך, אתה רוצה עוד, לך תלמד לבד. עכשיו, בוא ניקח שעה בשבוע, אנחנו מדברים על
נגיד 500 שקל בחודש? אתם מבינים מה זה 500 שקל בחודש? ביחס לעובדה שהילד שלכם מקבל את האהבה ללמידה, מקבל את הרצון ללמוד ולהתפתח בלי קשר אליכם? הדבר היחיד שיכול לאפשר לילד שלכם חיים עצמאיים וחיים בהם, אין גבול לכמה שהם מרוויחים, לאיך הם מרגישים, למה שיש להם, זה ידע ומידע. אם אתם מכירים מורה יותר טוב ממני או כל מישהו אחר, לכו על זה. אני אפילו לא חושב שאני הכי טוב. אני פשוט, יש לי גישה מאוד פשוטה, מאוד ברורה. אתה אינדיבידואל, אתה צריך לפתח את החוזקות שלך. אתה אוהב ספורט? קדימה, תלמד על ספורט. אתה אוהב כוכבים? נלמד על כוכבים. הרי בסוף ברמת המידע זה באמת לא חשוב. מה שחשוב באמת בעולם הזה זה אינטליגנציה רגשית. אינטליגנציה רגשית, להיות אמפתי, להבין את הרגשות שלך, של עצמך, חשיבה ביקורתית. עושים על בן הילד חרם? עושים על ילד חרם? אל תהיה חלק. עושים עליך חרם, תתעלם. זה בעיה שלהם. לצערי אני צריך להגיד תתעלם, אבל היום יותר די ילדים מאבדים ככה את החיים שלהם, ואני מבין, ואני לא מופתע. כי הדבר הזה שנקרא קבלה חברתית, כולנו חיים אותו. אם אנחנו לא מרגישים מקובלים חברתית, לא רק שזה גורם לנו להרגיש רע בגיל צעיר, ובלי הכלים הנכונים להתמודד עם זה. לחלוטין ברור, למה קורה שילדים פוגעים בעצמם. זה הדברים החשובים באמת. קחו את הילד שלכם, תגידו לו דבר, אם אתם אמיצים, תגידו לו את המשפט הבא. לא אכפת לי שבכל מבחן תקבל 0, ולא אכפת לי שתצא בלי בגרות. אבל כשתראה בן אדם, ילד שקשה לו, שעצוב לו, שבוכה, שעושים עליו חרם, שאין לו חברים לשחק איתם, ואתה תלך ותעזור לו, אני אהיה ההורה הכי גאה בעולם. אם יש לכם ספק, ככה מייצרים פסיכולוגים, ככה מייצרים חברים אמיתיים, ככה מייצרים מערכות יחסים אמיתיות, ככה אפשר לייצר אנשים ערכיים, אמיתיים, לא כאלה שנבחנים לפי 70 בספרות. את מי זה מעניין? וכן, לכל אלה, הרבה אנשים לא הולכים לאהוב את המשפט הבא שלי. לא מעניין אותי מה היה בתנ"ך. אתם יודעים למה? כי זה היה לפני פאקינג 4,000 שנה או 6,000 שנה במקרה הטוב. מה קורה היום? מה קורה היום? אתם רוצים להגיד לי שאפשר לשים באותו קנה מידה מקום שמלמד תנ"ך ומקום שבו ילדים עוברים חרם? או מקום שבו ילדים הולכים לבית ספר ויש היום טרנד חדש, אם הילד לא הביא כסף להביא אוכל, אם הילד לא הביא כסף לקנות אוכל, אז צוחקים עליו. תמשיכו לגדל את הילדים לעולם שבו כסף וחומר וציונים הם מעבר לערכים ונשמה ופנימיות. אכלנו אותה. עכשיו אני אגיד לכם שאני מאוד אופטימי. אתם יודעים למה אני אופטימי? כי המון הורים היום, הם באמת רוצים עזרה. הם רוצים, הם מבקשים, הם רוצים לעזור לילד שלהם. הם שומעים שהמערכת אומרת להם שהילד לא בסדר, והם מסרבים להאמין בזה. ואני אגיד לכם ככה, אני איתכם לחלוטין, ואני לחלוטין לא מאמין בכל התפיסה המערכתית הזאת. אחת הבעיות הכי גדולות היום בעולם זה אבחון יתר בכל תחום. לא מאמינים לי? בואו נצא רגע מבעיית קשב וריכוז. אני חושב שאחת הבעיות הכי גדולות היום בעולם זה שאנשים לא שמחים, אנשים הם עצובים. עצובים, קמת בבוקר אתה עצוב, ואתם יודעים למה אנשים עצובים? כי פה בפנים הם לא מרגישים איזשהו ערך עילאי, פה מבפנים. כשאתה יודע מי אתה, מה הערכים שלך, מה הבאת לעולם, כשאתה יודע שעזרת לבן אדם, כשאתה יודע שאתה בן אדם ערכי עם רצונות טובים והשקפת עולם טובה, שום דבר לא ישנה את האהבה העצמית שלך. אבל בעידן של היום, דוקטור גוגל והאחות גברת GPT בקלות יגידו לך, זה התסמינים שלך, יש לך דיכאון,
עכשיו, זה לא הבעיה שהם מחזירים ואומרים לך שיש לך דיכאון, הרי מה לעשות, שאל אותם שאלה, הם יענו לך, נכון? עכשיו, ברגע שבן אדם משכנע את עצמו שיש לו דיכאון, הוא יבחן את עצמו כבר, הוא לא צריך רופא, הוא לא צריך תואר של פסיכולוג או פסיכיאטר, ברגע שאתה אומר אני בדיכאון, אז אתה בדיכאון. אתה בדיכאון. ואם היית במקום זה אומר לעצמך, היום אני במצב אנרגטי פחות טוב, אני מרגיש קצת עייף, משהו חסר לי, אני מעורער, יש לי שאלות, אני לא שמח כמו שהייתי אתמול, אני מרגיש שחסר לי משהו, אבל אני מרגיש שאם אני אעשה XYZ, אולי אני ארגיש יותר טוב. זה בדיוק אותו דבר כמו דיכאון, רק בלי הבחנה שאומרת, אתה שבור, קח כדורים. אתם יודעים כמה אנשים לוקחים היום כדורים נגד דיכאון? תרכבו על סוס, תשחו בים, תקראו ספר, תדברו עם חבר, תשתו בירה, I don't know. כמובן, במינון הנכון, כן? שמדובר בבירה. כמובן שאם 5 ליטר בירה, אז אנחנו רק מגדילים פה סייקל של התמכרות. אפרופו סמים. אני לא הולך לתת לכם את הנתונים האלה, אבל הם מפחידים לגמרי, כי אני למדתי אותם וחקרתי אותם טוב וטוב ולעומק. אנשים דוחפים לעצמם כדורים ואומרים, הוא יפתור את זה. הכדור יגרום לי להיות שמח, או לא להיות עצוב, או לא להיות בדיכאון. הכדור יגרום לי להתרכז. הכדור לא יגרום לך שום דבר. הכדור יגרום לך לחשוב שעשית משהו, כשלא עשית כלום. קשה לך, כואב לך, תעשה משהו. עכשיו, לכל האנשים שחושבים שיש דבר כזה בדיכאון והם בדיכאון, מה התחביבים שלכם? מה אתם עושים רק בשביל הכיף שלכם? לא עבודה, לא כסף, לא בשביל האישה, לא בשביל הילד. מה אתם עושים שלכם שהוא כיף לכם? היופי הוא שבשנת 2026, שעוד שנייה מנשגת ובאה, יש מיליוני דברים שאפשר לעשות. לא חסר תחביבים, לא חסר משחקים, לא חסר דברים שנועדו שם רק כדי שאתם תרגישו טוב יותר עם עצמכם. אבל אם אתם רוצים להמשיך ולעסוק באבחונים, תסגרו בבקשה את הסרטון, כי זה לא יעזור לכם. נדבר על האבחון הבא. הילד שלי היפראקטיבי, או אני סובל מהיפראקטיביות. תראו, אני כל החיים שלי שמעתי שאני היפראקטיבי. ובכנות, ברור שזה היה נכון. אם הייתם יודעים כמה זמן מהחיים שלי הוקדש לכדורסל, הייתם מבינים שהייתי כל כך אנרגטי, שהייתי מתאמן 8 פעמים בשבוע, וגם כשלא הייתי מתאמן, הייתי הולך ומשחק כדורסל. אז טפו, תודה רבה על כל האנרגיות. רק כשאומרים לך שאתה היפראקטיבי, נשמע שאתה בעייתי. כאילו משהו איתך לא בסדר. מה אתם רוצים? שאנשים יהיו אנרגטיים או אקטיביים או פסיביים ולא יעשו שום דבר? אז היום לא צריך כלום. היום שבו, קחו את הטלפון שלכם, את ה-12 אינץ' שלכם, ותזיזו את האצבע, שרפו את התאי מוח, וזה הכל, לא צריך היפראקטיביות. הורים שמפחדים שהילד היפראקטיבי, תגידו תודה ותתעלו את זה. לכולנו כבני אדם יש לנו אנרגיה. את האנרגיה הזאת אפשר לתעל לדברים טובים. הילד היפראקטיבי בהגזמה, מעולה. תכניסו אותו לחוג, שירוץ, שיקפוץ, שישחק, תתעלו את האנרגיה הזאת, זו אנרגיה מצוינת. זה אומר שהבסיס שלו מצוין. אבל אם אתם מתייחסים להיפראקטיביות במקום של, אוי, זה יותר מדי, צריך למדר את זה, צריך להרגיע אותו, אז הבעיה היא אתם. האנשים האלה, ניקח אילון מאסק, מסומם, גאון, לא משנה איך תקראו לזה, כן? מסומם, אני אומר, כי אם באמת תסתכלו קצת על הרזומה שלו, אתם תבינו שהתנסה בכמה דברים. אבל מצד שני, הוא הקים חברות עצומות שעושות דברים מטורפים. אתם חושבים שאפשר לעשות את כל זה בלי היפראקטיביות? בלי הרצון הזה של לסיים משהו ולעשות משהו נוסף? בלי אמונה עצמית? אומרים שיש לו אוטיזם, או יש לו הבחנה כזאת, או דיסלקציה, או... אתם חושבים שבמקרה האנשים שהם, נקרא לזה,
מאובחנים כאוטיזם, שאוטיזם זה כן אבחון אמיתי, שבמקרה הם חכמים יותר במשהו אחר, המוח שלנו זה דבר מטורף. כשאתם לא יודעים לעשות משהו, או שאתם, נקרא לו, או שהמוח מוגבל בצורה מסוימת, או יודע לפצות על זה במקום אחר. אם מחר אתם חס וחלילה תהיו עיוורים, השמיעה שלכם תשתפר, חושתם שלכם ישתפר. למה? כי אתם צריכים לפצות על זה. כי את הרצון הזה לחיות והיכולת של הגוף שלכם אתם לא יכולים לשנות. עכשיו, הרעיון הוא פשוט. המסרים שאני רוצה שתצאו מהסרטון הזה מאוד פשוטים. קודם כל, תתחילו לאהוב את עצמכם בצורה אבסולוטית. עם כל המגרעות, כל האבחונים, כל מה שחרטטתם עם עצמכם. אם אתם בתור אדם מבוגר הבחנתם את עצמכם, אני רוצה שתערערו על כל אבחון ואבחון ואבחון. ולא אכפת לי שרופא מסוים נתן לכם את האבחון הזה. לא מעניין אותי. אתם יודעים מה? ורק בגלל שהנושא הזה באמת נוגע לליבי, זה הדבר הראשון והיחיד שאני הולך לשתף איתכם עכשיו, כי אם אתם תבואו ותגידו לי, כן, אבל הפסיכיאטר אמר לי, והוא כנראה צודק, והוא כנראה יודע, ומי אני שאתווכח איתו. כן? אז זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. אני אבוא ואציג לכם דבר אחד, התנהגות אחד של פסיכיאטר, והמילים שלו והגישה שלו. וזו הסיבה למה אני לא מאמין להם. או לא להם, אני לא אומר שכל הפסיכיאטרים לא בסדר, או כל הפסיכולוגים להפך לא, זה חלקם אנשים מאוד חכמים, ומאוד הגיוניים, ותודה רבה להם על שירותם, באמת, תודה רבה. אבל, תקראו את הדבר הזה, יותר נכון אני אקרא לכם. פסיכיאטר בוועדה רפואית התבטא בבוטות כמו שורדי נובה, את בטח מסוממת, אני מכיר אתכם החבר'ה מהנובה. הפסיכיאטר המוכר נכח בוועדות רפואיות, אליהן הגיע שורדי נובה, והתבטא כלפיהם בבוטות במספר מקרים. במקרה אחד אף אמר, אתה חי בסרט, החברים שלך כבר מתו, הם לא יחזרו, אתה חייב לטפל בעצמך. גאון! הפסיכיאטר אומר, אתה חייב לטפל בעצמך. תשמעו, זה גאונות, מה זה גאון? לא ראיתי גאונים כאלה. עכשיו, תבינו, אני לא אומר בשום צורה שהוא מייצג את כל עולם הרפואה הזאת, להפך. אני בטוח שרובם, אם הם עובדים בזה, הם אנשים משכילים, הם אנשים עם אינטליגנציה רגשית, אבל הדוגמה הזאת שהראיתי לכם עכשיו, היא בדיוק הדוגמה למה אסור לכם לקחת שום דבר שבן אדם אחר אומר לכם כקדוש. גם לא מה שאני אומר, אגב. לא תבינו, אני לא אומר לכם בסרטון הזה שאני צודק. אני אומר לכם, זו חוות דעתי, זו אמונתי שביססתי על 30 שנות קיום, שכמובן ב30 שנות קיום האלה אתם לא יכולים לדעת בדיוק לאיזה מידע נחשפתי ומה אני יודע. לכן מה שאני אומר, אתם לוקחים את מה שאני אומר לכם, ואתם חושבים על זה ומערערים על זה. ואם מתאים לכם, אם אתם מאמינים במה שאני אומר, אתם יכולים לתמוך. לא אני, לא הפסיכיאטר, לא בית הספר, לא ראש הממשלה. אנחנו לא נועדנו לבוא ולקבל מאנשים עובדות. אנשים במקרה הטוב יכולים לתת לך דעה, ואם הדעה לא מתאימה לך, אם הדעה לא מסתדרת עם מה שאתה מאמין בו, אז היא לא מסתדרת ואתה לא מאמין בזה. אחד התפקידים העיקריים שלכם כבני אדם, ובטח כהורים לילדים, זה לקחת את כל הדעות השליליות, את כל ההבחנות סרק, את כל מה שמנסה להציג את המציאות כשבורה, ולהתעלם. הילד שלכם, כפי שאתם רוצים שהוא יהיה רופא, או טייס, או כל דבר אחר, הוא יכול להיות כזה. אבל אם אתם, בתור המבוגר האחראי, לא תיתנו בו את האמונה הזאת, האבסולוטית, שייכשל בספרות לנצח. אבל כל שבוע הוא ילמד על איבר חדש, מערכת נוספת בגוף, זו הדרך.
אם אתם תמשיכו להסתכל על בתי הספר או מערכת החינוך כאיזה פרה קדושה, שכל פעם שהיא שולחת את הילד שלכם לאבחון, אתם תגידו, כן, אמן, אתם צודקים, ואחר כך זה מתקדם יאללה, בואו נסמם את הילדים שלנו. אתם האחראים הבלעדיים, זה לא בית הספר, זה לא גם הילד. זה לא גם הילד, הילדים אומרים לכם, אני לא רוצה את זה. הדבר הכי מגוחך שראיתי זה פוסט של אחד ההורים שאומר, שאומר, הילד שלי לא ממש רוצה לקחת את הכדורים, תביאו לי איזה שיטות. אתה רואה הורים שחושבים שהם פיצחו את הנוסחה, אני דוחף לילד שלי בסנדוויץ', אני מפזר את זה בכוס, אני שם שם, וההורים גאים, מה זה, עלינו על שיטה יצירתית לסימום הילד. אני יודע, אני לא כועס עליכם, אני יודע שעמוק בפנים אתם עשיתם את זה, כי הייתם בטוחים שאתם עוזרים לילד. אבל בכנות, שיקרו לכם. המערכת היום היא כזאת, בכללי, בכל העולם, ישראל, whatever, החלוקה בעולם, בין אנשים חכמים ואנשים לא חכמים. האנשים החכמים זה אלה שיצאו מהמערכת, זה אלה שלמדו ללמוד, ואלה שחיים בשביל עצמם. הם אנשים שיכולים לחיות את החיים שלהם כפי שהם רוצים, ללא הגבלות, ללא הפרעות, ללא גבולות. יש מגמה מאוד ברורה שרוצים שנהיה טיפשים, רוצים שלא נלמד, מעדיפים אותנו מסוממים, לא מאמינים לי. למה אתם חושבים שהאלכוהול הוא חוקי? למה סיגריות הוא חוקי? למה הימורים זה חוקי? למה כל הדברים האלה הם חוקיים? כי מה? אתם חושבים שהימורים זה לא סם? רשתות חברתיות. חושבים שבמקרה זה יוצא היום מהחוק במדינות מסוימות, במקרה היום הולך להיות עזרת בריאות כשאתה נכנס לפייסבוק או אינסטגרם. עזרת בריאות כי זה קיים, כי הם חייבים, אבל באותה נשימה הם רוצים שתהיו שם, הם רוצים שנהיה בינוניים, הם רוצים שנאבחן את עצמנו, הם רוצים שנחשוב שאנחנו טיפשים, הם רוצים שחברים שלי יחשבו שהם טיפשים, כי כשאתה חושב שאתה טיפש, אתה תתנהג כטיפש, ואתה תחיה חיים שאתה תלוי באחרים. ואני יודע, מכל כך הרבה קשרים חברתיים שיש לי בחיים, ובעיקר מכל כך הרבה תלמידים שלימדתי בחיים, ובעיקר ילדים. כל אחד בעולם הזה הוא גאון ובעל פוטנציאל. אבל אם הגאון הזה לא מסוגל להכיר בעובדה שהוא גאון, לא מסוגל להכיר בעובדה שיש לו פוטנציאל, הוא לא יכול להצליח. המוח שלכם, התת מודע שלכם, יכול לבנות לכם כל סנריו בעולם הזה. הכל, כל מה שאתם רוצים. אם ילד יכול לקום בבוקר ולדמיין את עצמו טייס, הוא ימצא את הדרך להיות טייס. אם ילד יכול לקום בבוקר ולדמיין את עצמו, I don't know, הרופא הטוב בעולם, הוא יהיה הרופא הטוב בעולם. אבל אם הילד קם בבוקר והמציאות אומרת לו, אתה בעייתי, אתה גרוע, אתה נכשל, אתה מאובחן, יש לך בעיית קשב וריכוז, וזה כל זה בגיל 6, הוא רק בגיל 6, כבר יש לו את כל הדברים האלה. מה אתם חושבים שיהיה איתו בעתיד? איזה מציאות הוא בונה לעצמו? עכשיו, בכנות, אני לא חושב שזה מגיע מרוע, אני חושב שזה מגיע מבורות. אנחנו, כבני אדם, יותר מדי זמן, נתנו אמונה מוחלטת במערכות. מערכת החינוך צודקת, פסיכיאטרים צודקים, חברות התרופות צודקים, כולם צודקים. מה הם צודקים? במה בדיוק הם צודקים? בזה שסם, זאת הדרך היחידה ללמוד? מלא היו אומרים, אתם יודעים, סמים, פותח תודעה, מרגיע, כל השקר האחר ההוא בצורה מסוימת. אולי זה פותח תודעה בצורה מסוימת, מרגיע זה לא. אבל למידה, יכולות למידה, אתם חושבים שהמוח האנושי, זה שיצר חלליות, וזה שיצר מערכות חשמל, וזה שיצר את כל החיים הנוחים שלנו, הוא יצר את זה כי יש לנו פוטנציאל מטורף ללמידה או להתפתחות, או כי היה גם סמים לאורך ההיסטוריה. אני מבקש מכם, אנשים שקולים ואהובים,
תיקחו את כל ההבחנות שאי פעם נתנו לכם ותערערו עליהן. תיקחו את כל ההבחנות שאי פעם הילד שלכם קיבל ותערערו עליהן. אני רוצה שתצאו מפה עם המשפט הבא, כי אני יכול לדבר על זה לנצח ולהסביר לכם לנצח, ואני חושב שכבר העברתי את הנקודה שלי. אם אתם לא תתנהגו לילד שלכם כמי שיכול להיות רופא, הוא לא יהיה. או לפחות לא בזכותכם. ואותו דבר איתכם. אם אתם לא תתנהגו עם עצמכם בצורה שאתם רוצים, לא תאמינו בעצמכם, אף אחד אחר לא יאמין בכם. ושום כדור פלא לא יבוא ויהפוך אתכם למה שאתם לא. זה לא עובד ככה. את השקר הזה, את הבלוף הזה, אני אמשיך לצעוק שוב ושוב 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 ושוב. נכון, במידה מסוימת, זה כן קיים בעיית קשב וריכוז. יש אנשים שהמוח שלהם מבחינה נורולוגית בפנים, באמת הרבה יותר קשה להם להתרכז. זה לא אומר שהם לא יכולים בכלל, זה אומר שהרבה יותר קשה להם. זה אומר שהם צריכים דרך מיוחדת, הם צריכים דרך שונה, הם צריכים הנגשה אחרת של דברים. אבל, באותה נשימה, בשביל רובכם, זה הפך להיות קיצור דרך. קיצור דרך של המערכת להגיד, מערכת החינוך מושלמת, בתי הספר עושים מה שצריך, הילדים שלכם הם הבעיה, שתחו אותם לאבחון, שתחו אותם אתם יודעים, אחד הילדים שלימדתי, הוא ידע 3 שפות, בסדר? הוא ידע אנגלית, הוא ידע רוסית, לצערי אני זוכר, שכחתי את השפה האחרת, הנוספת, והאמא רצתה שאני אלמד אותו עברית. הילד לא ממש ידע עברית, לא הצליח, כי זה לא השפה שדיברו בבית, ובבית ספר זה לא היה איטי מדי בשבילו, או מותן מספיק בשבילו. אז בית הספר אמר, תשלחי אותו לאבחון שפתי, אבחון תקשורתי, אולי צריך לשלוח את הבית ספר לאבחון. אני חושב שצריך לקחת פסיכיאטר לכל בית ספר, ולהבחן את הבית ספר, ולתת כדורים לבית הספר, לכל המערכת הזאת. השקר הנורא הזה, של הכדורים האלה, של רטלין וחבריהם, אני כבר לא משנה לי מה השם, כאילו הם באו לעזור לנו, אני לא הולך לקנות את זה. אני בטוח שאני אקבל גם שנאה ואת התשובות האחרות של, כן, אבל הילד שלי לקח וזה עזר לו, וזו גם נקודה לא פחות חשובה. אתם יודעים מה הבעיה הכי גדולה עם הכדורים האלה? נגיד שאתם מאלה שהאבחון והכדורים עזרו לילד. אני שמח בשבילכם, באמת שמח. אבל אתם יודעים מה הבעיה? אתם נותנים את הקרדיט לכדור, לא לילד. אתם לא אומרים, הילד הצליח כי הוא הצליח. אתם אומרים, זה הכדור עשה את זה. לא! לא, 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 לא. זה לא הכדור עשה את זה. זה הילד עשה. זה אתם עשיתם. שאתם הצלחתם במבחן, למרות שלקחתם אתם, זה אתם. ביום שתתחילו לתת קרדיט לעצמכם ולילדים שלכם, על ההצלחה יותר ממה שאתם תביאו על הכדור, פה אתם תבינו את הקסם האמיתי. כי המחנה המשותף לכל מה שקורה בחיים שלכם, זה אתם, והמחנה המשותף לכל מה שקורה בחיים של הילדים שלכם, זה הם. אם אתם חושבים שאני, מה שנקרא, דבר גבוה, אז אני אחלוק איתכם עוד. סיפור אישי, אחרון, לקראת סיום. אני בתור ילד עברתי הטרדות מיניות מהמאמן כדורסל שלי. יכולתי לקחת את זה, לקרוא מזה להפיל אותי, לשבור אותי. הדבר הזה יכול לגרום לי לנשור מהלימודים, להיות גרוע בלימודים. יכול להיות כל זה. עכשיו, אף אחד לא ידע על המשבר שלי וזה שאני פגוע מינית עד שהייתי מעל גיל 20. מה זה אומר? זאת אומרת שהמערכת יכלה לראות בילד שבור, דפוק, אחד כזה שהוא נכשל בתנ"ך וספרות, אז הוא בטח לא בסדר, יש לו בעיה להתרכז, אבל הילד פגוע, מינית. עכשיו הילדים שלנו יכולים להיות פגועים ממיליוני דברים, ממשהו שאמרו להם, מכללה, ממכה, ממשהו שכתבו עליהם ברשתות החברתיות. אם בן אדם לא מאוזן רגשית, למה שיעניין אותו בית הספר?
תיקחו את הילדים שלכם היום, אחרי השיחה הזאת, אחרי הסרטון הזה, תשאלו אותם כמה שאלות פשוטות. איך אתם מרגישים? מה אתם רוצים? ואיך אנחנו יכולים לעזור לכם? אם אתם תשאלו כל בן אדם את 3 שאלות האלה, שכל כך נשכחות ועצובות שהן נשכחות לי היום, אתם יכולים לגלות את כל התשובות לכל השאלות שאתם צריכים. 3 שאלות. איך אתם מרגישים? מה אתם רוצים? מה הייתם רוצים? אתם מבפנים, ללא גבולות, מה הייתם רוצים? ואיך אני יכול לעזור לכם? תודה רבה, וניפגש בסרטון הבא. מקווה שהצלחתי לעזור לחלק מכם לראות דברים בצורה קצת אחרת.